‫גיברליזם אצל ז'בוטינסקי פירושו, כתרגומו מלטינית, חירות. ‫אידיאולוגיה שמבוססת על חירות. ‫בראש ובראשונה, חירות היחיד. ‫כל אדם יכול לעשות כל דבר, ‫כמובן במסגרת החוק, ‫והחוק צריך להיות מינימלי, ‫כדי לאפשר חירות ליחיד. ו... עליונותו של היחיד על החברה מתבטאת בביטוי הבא שהוא משתמש בו. טוב שיחטא היחיד לחברה משתחטא החברה ליחיד, כי למען היחיד נוצרה החברה ולא להפך. זאת אומרת, זאת שלילה של כל הצורות של הלאומיות האינטגרלית לגווניה. הליברליזם צריך לאפשר ביטוי מקסימלי, גם תרבותי, גם חברתי, גם כלכלי, לכל אדם ולכל קבוצה של בני אדם שאומרת שיש לה מכנה משותף. ומכאן שאם יש קבוצה של בני אדם שאומרת אנחנו עם, זה שמנו, זה דגלנו, צריך להכיר בהם. מתנגדיו קראו לו פשיסט, אבל לא היה מתנגד לפשיזם יותר ממנו. נכון שבקרב הרדיקלים בתנועה הרוויזיוניסטית הייתה אהדה לפשיזם של מוסוליני בשנות ה-20, בעיקר ראשית שנות ה-30. אבל ז'בוטינסקי התנגד להם והתווכח איתם, והתווכח איתם בחריפות. ובשלב מסוים הוא אפילו איים להפסיק את השתתפותו באחד מכתבי העת שלהם, אם עוד פעם יופיע איזה מאמר שישבח את הפשיזם. ז'בוטינסקי כתב מכתב למוסוליני, שבו הוא כותב מר מוסוליני, אנחנו אויבים. אבל מעבר לעובדה שאנחנו אוהבים, יכול להיות בסיס לשיתוף פעולה אינטרסנטי לאיטליה עם המפעל הציוני. יש לנו איזה מין שותפות מסוימת גיאוגרפית. מבחינה אידיאולוגית אנחנו אוהבים. אבל כמו שציינתי בדבריי, ז'בוטינסקי נטה לדבר גם עם אנטישמים ולעשות איתם הסכמים אד הוק. לצרכים טקטיים. הוא לא סבר שמחלוקות אידיאולוגיות צריכות למנוע בעד שיתופי פעולה בינלאומיים, כי אחרת לא ייתכן בכלל שיתוף פעולה בינלאומי. אם כולנו נצטרך לאמץ אותה אידיאולוגיה, אפשר לחשוב על שיתוף פעולה בין ארצות הברית לרוסיה, אבל יש. הליברליזם של ז'בוטינסקי וה... רעיון מדינת הרווחה שהוא מפתח אינם מנוגדים זה לזה כי מדינת הרווחה מספקת תשתית מינימלית לתושבים כדי שלא לא יביאו את רעיון החירות עד אבסורדום כמו החופש למות תחת הגשר מחוסר כול. אז יש איזה מין מינימום שהמדינה מספקת לכולם. מעבר לזה, חירות. השקפתו של ז'בוטינסקי הייתה שהמדינה היהודית תוקם כאשר יהיה רוב יהודי בארץ ישראל. אסור לנסות להקים אותה קודם, וברגע שיהיה רוב, מאליה תהיה מדינה. צריך לבנות את התשתית שלה, צריך להקים את כוח המגן שלה, ולפתח את הכלכלה ואת התשתית החברתית ולדאוג להבאת יהודים ארצה, הספורט הלאומי, הוא קרא לעלייה הבלתי לגלית אה, לארץ ישראל. אה, המדינה היא בעצם התכלית של הבית הלאומי. זה לא נאמר במילים האלה, אבל כך הוא פירש אותו. פירוש... אה, יצירתי, הייתי אומר. זה מין גישה תכליתית. כמו שמקובל היום בפרשנות משפטית, לפרש חוקים לפי תכליתם. מה התכלית של הצהרת בלפור? מה זה בית לאומי? נכון שאילו בלפור רצה להגיד מדינה, הוא יכול להגיד מדינה. הוא לא אמר מדינה, הוא אמר בית לאומי. אז אולי זה שונה ממדינה, אבל בית לאומי זה הדרך להקים את המדינה. ולכן ברור שהקמת מדינה מתאימה לתכלית של הבית הלאומי. ולכן יש לזה בסיס לגיטימי לתביעה להקים מדינה. הלגיטימיות ביחסים הבינלאומיים נחשבה בעיניו מאוד מאוד. זה נשק רב עוצמה. וצריך להשתמש בו, להשתמש בו בלחץ מסיבי בלתי פוסק. רק לחץ בלתי פוסק מגיע לתוצאות. ולפעמים זה צריך להיות לחץ המלווה בזעקה בקול רם. זעקה נשמעת לחש, לא תמיד. צריך לומר את מה שאנחנו רוצים, להגדיר את המטרה ולהצהיר עליה. בזה הוא שונה מהציונות הכללית המתונה של ויצמן ומתנועת העבודה של אותו הזמן. כי שקט הוא רפש, הפקר דם ונפש <laughs> למען ההוד הנסתר. כן, זה המהות הרוויזיוניזם. ובארץ ישראל יש אוכלוסייה ערבית, וכאשר ארץ ישראל תהיה למדינת היהודים, יהיה בה מיעוט ערבי. ז'בוטינסקי דחה בשתי ידיים את הרעיונות של טרנספר לאוכלוסייה הערבית, קודם כל מפני שזה לא מוסרי, ושנית מפני שזה גם לא מעשי. צריך לשמור על רוב יהודי, חד משמעי, ולתת לאוכלוסיית, לאוכלוסיית המיעוט ביטוי אה, אה, של... זהותה הקולקטיבית, לא רק, לא רק זכויות אינדיבידואליות, אלא גם זכויות קולקטיביות, על ידי החלוקה לעדות שכל אחת מקבלת אוטונומיה. גם העדה של הרוב, יש לה אוטונומיה בעניינים שלה. בתי דין שיעסקו בעניינים של מעמד אישי, לדוגמה. אבל לאוטונומיה יכולים גם להיות מוסדות, לפי תפיסתו. והמוסדות נבחרים על ידי מי שמשתייך לקבוצה הזאת הנהנית מהאוטונומיה. ואם äh, תהיה אוטונומיה, אז מאליה תחלש התביעה להתפלגות מהמדינה ולהקמת ישות נפרדת. זאת הייתה התפיסה שאותה הוא קיבל אה, אה, מריינר שפרינגר. ואותה הוא העביר הלאה לבגין ‫בהסכם השלום עם מצרים. ‫אני חושב שהוא היה איש מעניין מאוד, שהיה מאלף ומרתק לשוחח איתו. אני אלמד על כך גם מעדויות של אנשים שעבדו במחיצתו, אבל גם ההתעניינות בטקסטים שהוא חיבר. כשהוא כתב כל כך הרבה על נושאים רבים כל כך, ובכל נושא היה לו לא מה לומר. זה לא היה סתם מריחה כמו שאנחנו רואים לפעמים uh, uh, בעולם התקשורת. לצאת ידי חובה, אני צריך לספק אך וכך שורות, זה סיפקתי יותר. לא, יש לו לא מה לומר. ועובדה גם שכלי uh, תקשורת רבים כל כך פרסמו uh, את דבריו. ובשפות שונות. אז בוודאי זה היה איש מעניין מאוד מאוד. כתב עליו שזר, שהיה עורך דבר באותו זמן, אחרי מותו, שנופץ הכינור, שהיה עתיד להיות הראשון בתזמורת תחיית ישראל, נועד ולא זכה. וזאת אמירה מעניינת מאוד. גם הדימוי של הכינור, והדימוי מתאים מאוד לז'בוטינסקי, שמביא בכתביו הרבה מאוד דימויים ואנלוגיות לתזמורות ולכלי נגינה. אני לא יודע אם הוא ראה את עצמו כדמות טראגית. בסוף ימיו היה בו עצב גרב, אבל היה בו עצב רב גם משום שהוא ראה שהעם היהודי עוד לא הייתה השואה. אבל הוא די אבוד בתוך, בין, בין שתי הדיקטטורות שכובשות את אה, פולין. שלושה מיליון יהודים בפולין, מחציתם בידי הגרמנים ומחציתם אה, בידי הסובייטים, עוד בימי חייו. שלא לדבר על יהודי ברית המועצות. והאנגלים אה, חודשים אחדים קודם פרסמו את הספר הלבן. שהיה בעצם הסתלקות מהצהרת בלפור. שהמדינה העתידה לקום בסוף תהיה מדינה ערבית. לא מקרה שמיד אחרי uh, הספר הלבן, גם בן גוריון וגם ז'בוטינסקי, כל אחד uh, בדרכו, מגיעים לארצות הברית ומחפשים את המגעים שם. לחפש uh, את הפטרון במקום אחר. בארצות הברית uh, גם האחיזה באוכלוסייה היהודית לא הייתה כל כך משמעותית באותן השנים. עדיין הייתה השפעה רבה מאוד ‫למהגרים היהודים שהגיעו מגרמניה בתוך הקהילות היהודיות, ואלה לא היו בדיוק ציונים, ‫אם להתבטא בעדינות יתר. ‫אז אחת כמה וכמה שהם לא היו רוויזיוניסטים. ‫בית"ר היא המכשיר לעיצובו וחינוכו של ה... הטיפוס היהודי החדש, הגזע היהודי החדש, כמו שהוא קרא לו, שיגשים את שחרור האומה במולדת. זו שליחותה של בית"ר, לעצב את היהודי החדש הזה. והוא נותן בו סימנים, ואם נעיין בשיר בית"ר, נמצא את כולם שם, גאון ונדיב ואכזר, אדם שהוא גם גאה וגם... מגלה נדיבות, והוא גם מוכן להתאכזר בראש ובראשונה לעצמו. אז הבית הראשון מדבר על הגאון ודאי ואכזר, הבית האחרון מדבר על למות או לכבוש את ההר, כלומר האכזריות מופנית <אח> כלפי עצמי, אני מוכן להקריב את עצמי למען האידאל הנשגב, למען ההוד הנסתר. הוא נסתר, אז הוא לא מגלה אותו, אבל זה דבר שנשאר תמיד בפתוס, בעיקר פתוס פואטי. נשאר דבר מה שלא נאמר, אבל צריכים להרגיש אותו בראשי האצבעות. וזה העוד הנסתר, שהוא השחרור האומה, החירות, האידאה הנשגבה. כדי להגיע לזה, כמובן, זה הדר. הדר, הדר. תזכרו, גם כשאתם נמצאים בתוך האשפתות, ‫באיזה הספד על הרצל הוא כותב, בשבטנו ליד הביב המסריח, של ההיסטוריה הופיע ארץ. גם כשאתם נמצאים על יד הביב של ההיסטוריה, תזכרו שאתם בני מלכים, ותתנהגו בהתאם, לא כמו החבר'ה האלה שהוא ראה בנסיעה ברכבת ‫מאודסה לברן. תסגלו לעצמכם הרגלים של בני מלכים, דברו אמת, תתלבשו יפה, תתנהגו בנימוס. אל תרימו את הכל, כל מיני גינונים חיצוניים, אבל מעל הכל תהיו אנשי אמת ואנשי כבוד.